קרה לך מזה שאתה רעב? איפה אתה מדמיין את עצמך, איפה אתה רואה את עצמך שבע? בדמיון. אבל אם אתה רואה מישהו מולך אוכל, אז הדמיון שלך שאתה מדמיין את עצמך שבע גדול יותר. בגלל שהדמיון שלך גדול יותר, לכן במילה רע לך יותר, כי יש יותר קונפליקט בכלל לבין המציאות. רמת הסבל נגזרת מהרמת הקונפליקט בכלל לבין המציאות. עכשיו, השאלה היא כזאת, האם זה שאתה רעב ואתה רואה מולך מישהו אוכל, האם זה מגדיל את הסבל שלך או לא? אז הפשט פשוט אומר שזה מגדיל את הסבל, כי אתה לא רק מדמיין את עצמך שבע, הדמיון של עצמך שבע גדל יותר, כי אתה מול עיניך רואה בן אדם אוכל, ואז אתה מדמיין את עצמך אוכל, ואז אתה מדמיין את עצמך שבע, ואז יותר עליך מזה שאתה לא אוכל. זה הבנת? כן. אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? כאילו, תחושת החסר שלה, עוצמתה, היא מולגשת ביחס לאופציית הטוב, אופציית המילוי. ככל שהמילוי ממשי עבורך, ככל שהוא יותר אפשרי, אז מבחינתך זה גורם לך חסרון יותר גדול. אתה מחש את החסרון יותר גדול. אמת. ולכן, תן דוגמה לדוגמה. דוגמה, נגיד בן אדם... אם אין לך משהו ולכולם גם אין, סבבה. עכשיו נזכרת, גם אתה דיברנו על זה. צרת רבים חצי נחמה. באותו הקשר. בדיוק באותו הקשר. עכשיו בוא תסביר לי את ההיגיון, למה אם אתה רואה מישהו אחר אוכל מולך, למה יש היגיון לומר שאתה פחות תסבול מזה שאתה רעב? כי אתה חושב שזה בר השגה יותר, מצד שני. אבל אז אתה רוצה את זה יותר. אבל זה גם הפוך. אבל אז אתה רוצה את זה יותר, אם זה יותר בר השגה. זה מצד אחד, מצד שני. אתה יותר רוצה את זה. כן, מצד שני זה כמו כאילו בת בסלון. זה כאילו כבר... כאילו... נכון שיש חסר, אבל אני יודע שאחרי זה אני יכול לבלות את החסר. לא מסכים איתך. לא, זה לא נכון. מה נגיד שזה לא נכון? לא נכון. תקשיב, תקשיב, בוא תלמד משהו. תקשיב. בסופו של דבר, השאלה האם אתה תרגיש סבל או עושר, או כמה סבל תרגיש, זה לפי גודל הקונפליקט, זה לא תלוי בשום דבר אחר. כמה שיותר תרצה את מה שאין לך, ככה תרגיש יותר רע. עכשיו, השאלה היא כזאת, האם זה שאתה רעב, ואתה צם, ואתה רואה מישהו אוכל, האם זה גורם לך שתרגיש יותר רע או יותר טוב, או פחות רע? בהיבט מסוים, זה גורם לך יותר לרצות את מה שאין לך. אבל בהיבט אחר, בתת מודע שלך יכול להיות מצב שאם אתה תראה מישהו אוכל, אתה בעצם תדמיין את עצמך אוכל, ואז אתה בעצם תזדהה עם הטוב שלו, ואז אתה פחות תרצה את ה... ואז אתה פחות תרצה את זה. יש מצב על בן אדם, נגיד שהוא רוצה שיצילו אותו. אז הוא רואה שמתחילים להציל אנשים, אז הוא אומר, טוב, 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 אם מצילים אותם, גם הצילו אותי. במובן שהוא פחות, הוא פחות חווה את החיסרון, כי הוא כאילו עושה דימוי בראש שלו, אם הם, אז גם אני. בדרך כלל, בדרך כלל בן אדם רוצה משהו קצת, ואז מראים לו את זה, אז הוא רוצה את זה הרבה יותר, אוקיי? נכון. יפה. אבל אני אומר, לפעמים, דווקא ברגע שאתה מראה לבן אדם את הדבר, אז הוא כאילו מגיע לידי סיפוקו. זאת אומרת, הוא אומר, אוקיי, ראיתי את זה בסדר, עכשיו אני פחות רוצה את זה. כי ברגע שהוא ראה את זה, הוא כבר דמיין שיש לו את זה, ואז הוא פחות רוצה את זה. אבל בסופו של דבר, השאלה אם הוא יסבול או לא, זה תלוי בכמה הוא רוצה. אם אתה מאוד רוצה משהו, אז אתה תסבול בלי קשר אם ראית אותו או לא. אבל אם אתה רואה מה הפסדת, אז הרבה יותר כואב. יש, אני רוצה כסף ואין לי. יש, אני רוצה כסף, אני רואה שלכולם מחלקים ואין לי לא. אתה מבין את הדימוי? כן. מה ההבדל? יש שם אדם שיגיד אין הבדל. יש אדם שיגיד, טוב, יש הבדל, למה לא כולם חילקו ולי לא? זה מגדיל לך את תחושת החיסרון. מה, כי לא הבנתי. ברגע שמחלקים לאחרים, אז אתה רואה את, כאילו, את ההיפוך של זה יותר? את היש לי? לא, אתה רואה, אתה חווה יותר את האין לי.
אבל למה מהמגנט... כי יותר קל לך לדמיין את מה שאתה רוצה. ואז הפער בין מה שאתה רוצה למה שיש לך גדול יותר. איך? כי אתה רואה את... כי יותר קל לך לדמיין את מה שאתה רוצה. ואז בגלל שיותר קל לך לדמיין את מה שאתה רוצה, אז הפער גדול יותר בין מה שאתה רוצה למה שיש לך. אתה יכול לדמיין יותר את מה שאתה רוצה. יש אחד שכבר המון זמן, אתה לא מכיר בתוכנית הישרדות, שהם לא אוכלים הרבה זמן. ואז פתאום אומרים להם, אה, הנה אוכל. וואו, אנחנו רוצים אוכל. רגע, אבל גם קודם לא אכלת. לא, אבל עכשיו ראיתי, כבר שכחתי את זה, הייתי צריך לדמיין לפני 50 יום את השוקולד. כבר כמעט שכחתי שיש שוקולד, עכשיו אתה מראה לי שוקולד, אבל אתה לא יכול לאכול. אז אתה יותר חווה את מה שאין לך. אבל... או כמו נגיד בתוכנית הישרדות, או דוגמה, הישרדות, או דוגמה נגיד. רגע, שנייה, אני רוצה עכשיו לבונן משהו. כן. זאת אומרת, מה, אני לא יודע, תחושת יש לי, אין לי, זה כאילו, מה? זה לא משהו שקיים? לא, זה לא משהו שהוא קיים בעוצמה מסוימת, הוא משתנה. או נגיד בתוכנית הישרדות. אנשים הולכים לתוכנית הישרדות והם יודעים מראש שהם יעזבו את המשפחה שלהם למשך איקס ימים. ובהתחלה רע להם, ואחר כך הם מתרגלים. אבל פתאום אומרים להם, עכשיו הבאנו לכם מכתב מהבית. ואז הם פתאום בוכים. מה אתה בוכה? הרי מה, לא ידעת שאתה בלי אשתך במשך חודש, חודשיים? אלא מה, עכשיו הוא נזכר יותר טוב במה שאין לו. היה מלך שנהיה עבד אחרי שנה שנתיים, הוא שכח שהוא עבד, הוא אמר בסדר, הוא רק זכר שהוא היה פעם מלך. רגע. אז אמרו לו, עכשיו בוא אנחנו נראה לך מה זה להיות מלך ואתה לא תהיה מלך. אז הוא חווה, אתה חיסרון. רגע, אז חיסרון או... זה תחושת החיסרון. היא משתנה. היא עומדת ביחס לזיכרון מסוים. אמת. היא לא עומדת בפני עצמה באמת. אמת. אמת. יש תחושת חיסרון תמידית, והכוח הדמיון שלך משתנה לפי המציאות שחיצונית לך. לא, אבל מהי תחושת החיסרון המדתי תלויה? יש תחושת חיסרון המדתי תלויה? שבעוצמה מסוימת? באופן כללי, באופן כללי, מה שאני שומע, באופן כללי, באופן כללי, גם אם אתה אוכל, תוך כדי שאתה אוכל, אתה חושב שחסר לך מה שאתה אוכל. כי חסר תמיד יש אותו, כי אתה יכול לדמיין שאין לך, אז אתה מרגיש שגם אין לך. אתה מבין מה אני מחפש? אתה מחפש את המחויב שהוא לא תלוי בחיצוני. החיסרון המחויב. אז אני מסביר לך, אין עוצמה מסוימת. אני אומר לך, בעיקרון, גם אם יש לך כסף ביד, בגלל שאתה יכול לדמיין שאין לך כסף, לכן אתה עדיין מרגיש שחסר לך כסף. גם אם יש לך את זה, אתה עדיין מרגיש שגם אין לך את זה, כי אתה יכול לדמיין שלך את זה. אלא מה, שאם באמת אין לך את זה, זה יותר קשה. ואם אין לך את זה ואתה גם רואה שלמישהו אחר יש, זה עוד יותר קשה. לא, לא הבנתי, אם יש לי, אם אני מחזיק בזה, אז כבר יש לי. אתה מחזיק 100 שקל ביד? נו, הלאה, זהו. אתה יכול לדמיין שאולי לא יהיה לך? כן. יפה, אז בתת מודע חסר לך הכסף הזה, למרות שיש לך אותו. אתה בתת מודע מדמיין שגם אין לך אותו. אז זה חסר לך? יש לי אותו, מה זה? בתת מודע. איך התת מודע מדמיין שאין, אבל יש? לדמיין. לדמיין, לדמיין. לדמיין. למרות שיש לו, מדמיין שאין לו? כן, כן, גם, בגלל... גם. בגלל שיש את האופציה הזאת. כי האופציה הזאת היא רק בפועל ולא בכוח. בכוח יש לך את הכסף. סליחה, בפועל יש לך את הכסף. בכוח יכול להיות שיש לך ואין לך את הכסף. בכוח יכול להיות שאין את הכסף? כן. והתת מודע שלך מודע גם לאופציה שאין לך, למרות שיש לך. אבל איך בטח, מה זה, זה דמיון כאילו ש... תקשיב, הדבר הזה או שתבדוק אותו, או שתאמין לי. לא, לא, אני רוצה להבין. אני מסביר איך זה עובד. יש לנו בפועל ובכוח. בפועל, או שיש לך או שאין לך. ומהצד הזה, לא משנה שום דבר מה קורה מסביב. יש, טוב, אין, רע. בסדר? יפה. יש לנו בכוח, בפוטנציאל. אם... אתה, יש לך, אבל אתה מדמיין שאין לך, רע לך, יש אנשים עשירים שהם לא מרגישים שיש להם כסף. למה? כי הוא מדמיין שאין לו. ויש אנשים עניים שלא רע להם שאין להם כסף, כי הוא מדמיין שיש לו. יש אחד שיש לו 100 שקל, והוא מרגיש שאין לו, כי הוא חווה את האופציה שאין לו למרות שיש לו. יש אחד שאין לו 100 שקל, ואז רע לו. ויש אחד שאין לו 100 שקל, אבל הוא רואה שלמישהו אחר יש 100 שקל, ואז הוא יותר רע לו, כי הוא יותר מדמיין את האופציה שאין לו. הוא יותר רואה מה חסר לו. מה שאני לא מצליח להבין,
אם יש לו בפועל, איך נהיה שאין לו? בפועל יש לו, אבל זה שיש לו בפועל זה רק בפועל, אבל עדיין יש את הבכוח, יש עדיין את הפוטנציאל.